קונו רבונון. הרב יעקב, אנחנו מלמד בית עמוד א', קונו רבונון. בעליה חייר משום איש עשיש, קונו רבונון. בעליה מי? שמעון לקח את האלמנה של ראובן. זה הרי למדנו שאסור לראובן להתחתן עם אשתו של שמעון אם היא גם אשת אחותו, אם מאחות אשתו. כלומר, ראובן ושמעון התחתנו עם שתי, אני מתחיל עוד פעם למד בית עמוד א', לא היה לי ברור אתמול, יצאתי לא ברור, אז אני מניח שגם לכם לא. איפה אתה אומר? אני מתחיל עוד פעם למד בית עמוד א'. תנו רבונו זוג דיגי מורה בוא לאו מי בא עליה. שמעון בא על אחות אשתו, שזה אסור, כי היא צרתה ועוד אמר בוא לאו חייב עליה משום אשס אך, היא גם אחות אשתו, ומשום אחות אישה. יש פה שתי איסורים, אחות אישה, למה? כי בחלק של אחות אישה אין פה מצוות איבום. דיב רבי ישראל שמעון אומר אין לחייב אליה משום אשס אך בלבד, ואותני רבי שמעון אין לחייב אלא משום אחות אישה בלבד. שואלת הגמרא, ואותני שרבי שמעון אומר אינו חייב אלא משום אחות אישה בלבד ולא משום אשס אך, אחות אישה ולא אשת אך. אומרת הגמרא, לא יקשה כאן שנוסו חי ואחר כך נוסו מת, כאן שנוסו מת ואחר כך נוסו חי. גיבלתי, אנחנו יודעים שמי שתופס ראשון, הרב פרץ, אתה אולי פה עבר כמה שנים, בוודאי זוכר את משחק הכיסאות. משחק הכיסאות זה יש כיסא אחד ריק, חסר כיסא אחד, כיסא אחד פחות, מי שתופס, תופס. להבדיל אין סוף הבדלות, גם בסדרה אחרי זה עובד. אם יש איסור, צריך שיהיה לו על מה לחול. אם אין לו על מה לחול, הוא יורד מן הפרק. ולכן, יש לפנינו שני איסורים. איסור אחד, אשת אח. אשת אח זה איסור דאורייתא. יש עוד איסור, אחות אשתו. האישה הזאת היא גם אשת אח וגם אחות אשתו. הרב זאב, אנחנו צריכים לא 100 אחוזים של תשומת לב, של התמקדות, 200 אחוז. הרב אובינר, איש אסך, איבו מצוות. הרב רב יעקב, מחכים לך, זוג דיגי מורה, עוד פעם. הרב יעקב. רב יעקב, אנחנו מבחינים הרגע, תונו רבונו. עוד פעם, בא עליה, חייב עליה, משום איש אסך, משום אחות אישה. יש לנו שתי איסורים לפנינו. אני מתחיל, כאן לא עוד פעם רב הרב לוי, למד בית עמוד א', בא תונו רבונו. מה יש לנו לפנינו? יש לנו שני אחים נשאו שתי אחיות, ואח אחד ראובן מת. ראובן מת, אשתו עומדת לאיבום, אבל חוץ מזה שהיא אשת אח, היא אחות אשתו. מדוע? כי הם שני אחים שנשאו שתי אחיות. באותו רגע פוקע האיבום. למה? כי התורה אומרת שמצוות איבום או גוברת מצוות על אשת אח, אבל היא לא גוברת על אחות אשתו. אז שיש שתיים, אין איבום. לא, אין איבום, זה איסור דאורייתא. עכשיו הגמרא דנה, אומרת הגמרא, תנו רבונו, אם הוא בכל זאת בא עליה, על מי? על אחות אשתו שהייתה נשויה לאחיו, חייב עליה משום אשת אח ומשום אחות אישה. למה? כיוון שהאם האישה הזאת, אחרי שהיא גם אחות אשתו, אין איבום, וכשאין איבום, אז אז הראשונים האלה, כשהם תופסים מישהו, הם מפילים עליו את כל התיקים בעולם. אז אחרי שתפסנו אותו, להבדיל אין סוף הבדלות, אחרי שהחלטנו שיש פה איש אסף, באותו רגע גם אנחנו צריכים שאוכל, כי אין איבום. ואם אין איבום, חוזר הבעיה הראשונה. היה נסתם. כשיורד האחד, חוזר הקודם. לא נגמור. בוא עליה, חייב אלו משום איש אסף ומשום אחו איש אישו. דיבר רבי יוסי, רבי שמעון אומר, אינו חייב אלא משום איש אסף בלבד. רבי שמעון סובר שהוא חייב משום אשת אח בלבד, והאיסור השני לא תופס. למה? ואותני רבי שמעון חייב אלא משום אחות אישה בלבד. אומרת הגמרא, לא יקשה, תלוי כאן שנוסו חי ואחר כך נוסו מת, כאן שנוסו מת ואחר כך נוסו חי. אומרת הגמרא, תודה רבה, יש הבדל. כאן שנוסו חי, חי הכוונה היא שמעון, קודם הוא התחתן שמעון ואחר כך נוסו אח, ואחר כך נוסו מייס, אחרי זה ראובן התחתן עם אחותה. אז ממילא, מה היה הראשון? מה היה האיסור הראשון? האחות אישה. ראובן עוד בכלל לא חלם להתחתן עם אחות של
אשת שמעון. אז שהוא, מה? שמעון, לא, הפוך, ראובן. אם נוסו חי, מי? שמעון התחתן ראשון. עם אשתו. ואחותה עדיין הייתה רווקה. ואז ראובן, שהוא כבר בן 34, אמר לו, אחיו, תשמע, מה אתה מחכה? עד מתי תחכה? בוא, יש לי אשתי אחות, נכון שהיא בת 63, אבל זה מה יש. ואז הם התחתנו. אז מי התחתן? אשתו של ראובן עם אחות אשתו של שמעון. שמעון הוא היה אח שהתחתן הראשון. מה היה קודם? לגבי שמעון, האישה הזאת הייתה אסורה עליו קודם. מדוע הייתה אסורה עליו? כי אחות אשתו. אז קודם תפס אחות אשתו. ואז מתעורר אחרי שהיא מתחתנת, חל האיסור השני, אשת אח. אז שיורד האשת אח, למה יורד האשת אח? בגלל שהוא מת, יש שיבום. אבל מה תפס קודם? אחות אשתו. אז אחות אשתו נשארה. אבל, ולכן הוא עובר על איזה איסור? האיסור הראשון שתפס. אבל במקרה הפוך, שנורמלי, האח הגדול מתחתן ראשון. כמו בעולם. ראובן התחתן עם רחל, ואח שלו שמעון התחתן עם לאה, וממילא מה חל קודם? איסור אשסחי הייתה אסורה עליו כבר קודם מרחל. אחרי זה הגיע חויס אישו. מה? אתה נשואה לאח שלו. אחרי זה הגיע חויס אישו. אז לכן, אז מה אני אומר? אז אני אומר שכיוון שהדין הראשון ירד. איזה ירד? לא, זה בדיוק, לכן מה יורד קודם? לכן נראה עוד פעם, מה היה? ראובן, אשת אח קודם, האם אשת אח קודם, ואשת אח הרי איבום מוריד את זה. אבל אין בו איבום. מה? לא, כשהוא מת. כשהוא מת. נו. אז מה נשאר כן? הוא מהמם אותה כשהוא מת, לא. שאלה איזה איסור עובר. זה עובר. זה עובר. אין פה איבום, תשכח מאיבום. למה אין איבום? בגלל שלמדנו כל הפרק, שאם יש שתי איסורים, חוץ מאשת אחים, אם יש רק אשת אחים, יש איבום. אם אין אשת אבים, פה זה גם אחות אשתו. בדיוק, פה זה גם אחות אשתו. אם יש אשת אבים... איזה איסור השני? יש איסור הקרוב יותר. איזה אישור? אז עשו חליצה. הוא היה קודם כל איסור אשת אח, ואחרי זה היה אחות אשתו. מה זה, לא? מה קורה? כן. מה זה, מדברים כל הזמן להתחתן עם זה? מדברים, מדברים שם השיעה. או, אומר את הגמרא. לנו רבונו. נו. בא עליה, חי ועליה, מישהו בא לרכב. כאן, בפרייס הראשונה, שאמרנו שמה שהוא חייב משום, אחות אישה, שנוסו מס, קודם התחתן המת, ואחר כך נשא החי, מי זה שמעון? אז הוא צובר רב שמעון, שאשת לא עובד עשרה לשמעון, למה? משום אשתה, לפני שהיא נעשתה אחות אשתו, שמעון חייב רק משום אשת אח, שמה אין איסור חל על איסור. איסור לא חל על איסור, זה מה שנאמר פה. אין איסור חל על איסור. האיסור שתפס ראשון הוא התופס. הציבור שואל שאלה. מה השאלה? אם ככה, המשנה שלנו, שמדבר על 15 שנים פויטרוס צורסיין, חוי סישתו, אימא, איך מדובר שם? בוודאי שהם פויטרוס. לא, המשנה שלנו יכולה לדבר על שתי נשים. החידוש של המשנה שגם בילה, שבכלל לא שם. רגע, שם זה נושא אחר לגמרי, שם זה נושא, היה לראובן, אח גדול, שתי יקיר, שתי נשים, אחת אסורה על שמעון מאוד איסור, אז גם צרתה פותרת. אז כשהיא אסורה על שמעון מאוד איסור, האיסור הזה היה קודם או אחרי זה? זה לא משנה. ודאי שזה משנה. זה משנה מה היה קודם. אתה הבאת עכשיו בטוב טעם עדיין. בכל מקרה אמרנו שאין איבום, השאלה היא רק איזה איסור קודם. יופי, אנחנו רוצים לדעת איזה איסור קודם. אין איבום, אחותה. אם אחותו היא אשת אחיו של ראובן, התחתנה עם ראובן התחתן עם שמעון. אימוי. כיוון שראובן עשה את אימו, של מי? של שמעון. באותו רגע, באימוי זה לא תופס, אבל כל שאר הרעיון, ככה אמרנו, אימוי זה אסורה גם על ראובן, גם על ראובן, אבל בכל הרעיונות האחרות, כיוון שמה? ביטוי. כיוון שאסורה על מי? על שמעון. אז ממילא לא מתחיל איבום, ולא רק בה לא מתחיל איבום, אלא גם בצרתה לא מתחיל איבום, זה נכון. אבל פה אנחנו כעת מנסים להתמקד מה תופס, איזה איסור חל קודם, הראשון או השני. אומרת הגמרא. במציאות, המציאות היה הראשון.
אם הוא התחתן לפני זה. בדיוק. או לא? קלטת לרב שמעון. לא קשור מה... קלטת לרב שמעון. מה חבר ראשון? כעת שיש נופל לפנינו שני איסורים. מסתכלים את ה... כעת נופל לפנינו שני איסורים. מסתכלים את הלכת הטכני. מתי פעם ראשונה היה להם משהו ביחד? אם החיבור היה בקשר... מה היה האיסור הראשון על שמעון החי? האם האיסור הראשון... אם התחתן קודם ראובן, אז מה האיסור הראשון שחל עליו? איש עשיו. אם קודם התחתן שמעון, ואז הוא נשא את אחותיו, מה קודם חל עליו? אחויס אישתוי. ולכן, יש לנו סתירה. רב שמעון אומר פעם שעובר משהו מאחויס אישתוי, ופעם הוא אומר מאיש עשיו. אומר את הגמרא, כן, תלוי מה היה קודם, נורא פשוט. אומר את הגמרא. כן. אומר רב אשי, ורב שמעון, אומרת הגמרא ורב שמעון שאלה, איך זה נוסו מייס, קודם התחתן האח ראובן עם אשתו, ואחר כך נוסו חי, לאיסור אחות אישה לכהן, תסייע במבומה, שואלת הגמרא ורב שמעון, איך זה נוסו מייס, שואלת הגמרא ורב שמעון, איך זה נוסו מייס, ואחר כך נוסו חי, כיוון לאיסור אחות אישה לכהן, תסייע במבומה שיתקבם, אומר רב אשי, איסור אחות אישו, מילטה תולי וקוי אומר רבה שהיא איסור אחות אישה האיסור של אחות אישה הוא מעכב מהירמה לחול ובמילה מילטה תולי וקוי האחות אישה עומד ברבית בוקה איסור שסך עושי אחות אישו וחיים ואין כך לא יפוק אומרת הגמרא יש פה יש כזה דבר פיצול בהשייה הרגע הרב קץ הדליק לנו את המזגן הוא לא נדלק מיד מדוע היום זה עולה זה הולך שיש השייה, אחרת ידלקו שלוש מזגנים בבת אחת, הפקק יקפוץ. אז יש דבר כזה בהשייה, אתה מדליק את המזגן, רק עוד שתי דקות הוא נדלק. כל אחד בנפרד. אומרת הגמרא גם באיסורים זה ככה, אחרי שתופס האיסור הראשון, השני בהמתנה, הוא כעת לא יכול להיכנס, כמו היום מדברים על אוניות ברצית. אם יש אונייה ברצית, 70 אוניות ממתינות, אבל כשהיא יוצאת, נכנסת הבאה אחרי הבתור. אומרת הגמרא כשיש איסור אחד, אין מקום לאיסור השני. ברגע שהאיסור הראשון ברח, למה הוא ברח? כי אח שלו מת. ומכיוון שאח שלו מת, אז אם איסור יש אח יתבטל, מדוע כי פה בזיקה? אז יכול לבוא אחר. אז מיד מגיע. יכול לבוא אחר. מגיע מיד, לא יכול, הוא יבוא. באוטומט מיד חל האיסור השני של אחות אשתו. אומר רב אשי. איסור אחות אישה, מה זה אחות אישה? אחות של אשתו, זה מעכב שמה... איש עשיו, איסור אחות אישו, אז לא, מצטו לי וקוי. והיא פוקע, איסור איש עשיו, למה פוקע אחות איש עשיו? כיוון שמה יש איבום, מיד עושה אחות אישו וחייל, ואין כוח לו פוקע, מה האיסור של איש עשיו? אז הוא חייב עליה משום איש עשיו, ולא משום אחות אישה. עוד הפעם, רבותיי, רב פרץ, אני רוצה שהיום, רב חיים קניבסקי אמר שהדבר שהכי קשה לו בכל עבודת השם, זה ללכת דלת אמות בלי לערער בעברות המתונפים, ולא לערער בדברי תורה. דווקא לי מכל הרשימה של תלמידי הלל, זה הכי קל. אבל לרב חיים זה היה הכי קשה. אז אני, לפחות פעם בחיים נהיה רב חיים, כשאתה הולך הביתה ויש שם מחזבל ברחוב, לא תוכל, אני באמצע העניין. מה זה איסור כהן? מה זה איסור מויסי? מה זה איש עשיו? מה זה, מה פה הנידון? הנידון הוא מה תופס קודם. יש פה סתירה ברב שמעון. פעם אחת רב שמעון אמר שמה שתופס זה איש עשיו, ופעם אחת אמר רב שמעון שמה שתופס זה אחות אשתו. שני איסורים כאלה וכאלה. תמצא הגמרא שתלוי מה בא קודם. אם קודם הגיע מה האיסור אשת אח, זאת אומרת קודם אח שלו הגדול, כמו מנהג העולם, האח הגדול רובל, התחתן עם אחר, אחר כך ויער כתוב, הוא ראה שזה משפחה טובה, אין סכסוכים, לא כעסים, הציע לאחיו שמעון, תיקח את אחותה, ושמעון נענה לבקשה והתחתן איתה. אבל מהו היה האיסור הראשון? האיסור הראשון של רחל, מהו היה? אשת אח, אשת אח תפס קודם, אבל במקרה ששמעון, כלומר שמעון שעכשיו חי, מה קוראת לו חי? למה הוא חי? בגלל ששמעון עדיין חי, ראובן הוא המת, שמעון הוא החי. אם שמעון החי קודם התחתן עם אחת, עם לאה, ואז אחיו הבכור לקח, נשא את אחותה, אז מה חל לו קודם? אחות אשתו. עוד לפני שחלמו על השידוך הזה של רחל, לפני שחלמו על זה שראובן נשא את אחותה,
אשתו כבר הייתה אסורה עליו. מדוע הייתה אסורה עליו? בגלל שהיא אחות אשתו. ורק אחרי זה נהייתה אשת אח. אז ממילא תופס קודם אחות אשתו. בקיצור, השאלה מי הגיע קודם. אז מה אם תופס קודם? אז יש את הבעיה שאין לי סוכר. זה נקרא איסור כהן. לא, לא, זה לא כהן. תכף נראה בכולל. מה זה משנה אם הוא מת או לא מת? מה, מה? היה לנו מחלט. מה השלב הבא? אין לי סוכר לאיסור כהן. לא משנה, היה לנו סתירה ברבה. בכל מקרה אם הוא לא יהיה. בכל מקרה אם הוא לא יהיה. השאלה הייתה מה תופס קודם. אמרנו שתי, ורב גמליאל אמר שתי ברייתות. בברייתא אחת כתוב שהיא עובר, שיש שתיים, לא תופס שתיים, אין שתיים, תופס איסורי שסך, ובמקום אחד אמר גמליאל שתופס אחות אשתו, והגמרא מתרצת שניהם צודקים, תלוי מי מת קודם, ברור פשוט. אבל אין מצב ששתיהם זה כולם? לא, זה לא יכול להיות. שתי איסורים? לפי המדומה זה אין איסור חל על איסור. אבל יש מדומה שכן. שכן יש איסור חל על איסור. אנחנו, כפה הגמרא אומרת, לפי המדומה שאין איסור חל על איסור. אומרת הגמרא משהו. רגע, ורב שמעון, עכשיו רבותיי אנחנו בקושייה. ורב שמעון, איך את זה לא סומס, קודם נתחתן המת. לא שמת יתחתן עם אישה, לא סומס. האח המת, הוא נסע ראשון, ואחר כך נוסו חי. כיוון די איסור אחות אישה לא חי, למה לא חל איסור אחות אישה? כי עדיין לא התחתן מי החי, תסייה והם יהיו ולמה? הרי שסאח צריך אותו למצוות העיבור, שואלת הגמור, אם אתה אומר שמה? שתופס רק האיסור. הרב זייבן, אחרי זה תשאל עוד פעם את השאלה. עכשיו הגמרא שואלת בדיוק את השאלה שלך, שואלת הגמרא גבעת, אם אתה אומר שמה שהאיסור היא שסאח, אם אתה אומר שמה הגיע קודם המה, איסור אחות אישתו, האם קודם הגיע איסור אשס אח, והאיסור אשס אח הרי הוא מותר לצורך עיבור, אז תתיר אותה להתחתן במקרה כזה. אומרת הגמרא, אומר אבשי, איסור אחו איס איש המתנתולי וכוי, והיא אחות אישה ובכוננות, והיא פה כאיסור אשס אח, או זה יחזור, לא, איש... רגע, מי פה כזה? ויפוקה איסו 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 אחות אישו וחיים ואיקוך לא יפוקה איש אסך. אז למעשה הוא חייב עליה משום איש אסך, נשאר בגדול, נכון? מה? איסו, שאומרים איסו הראשון, הראשון טכני זה לא חל, אני חייב אתה מכניס אותה טכני, כי ככה זה מופיע. מה קשור פה טכני? לא תופס, רוחני לא תופס עכשיו, אבל במקרה שהוא מתבטל פתאום זה מגיע אותו, נכון? אז אם בין הכלל שהוא יגיע באופן אוטומט, אז זה באוויר, זה נמצא עליין באוויר העולם, הוא באוויר. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, הרב יעקב, העיקר עוד לפנינו, העיקר עוד לפנינו, בסוף הרב יוסי, שואלת הגמרא, אני צריכה לליסו מותני, הרותנה לפי גרסה אחת, זה משנה, אומרת הגמרא, איפה משנה בסנדות פי א' ומדלת, עבר עבירה שיש בה שתי מיטות, אז נידון בחמורה, ויוסי אומר נידון בזיקה הראשונה הבאה אליו, קיצה, אז יש במחלוקת שיש אדם חייב שתי עבירות, האם הוא מקבל את העונש החמור או את מה שהגיע קודם? כיצד? אומר בזיקר שאלו בו עולם, חמותו, היא הייתה השוויגר שלו ונעשית אשת איש. הייתה אישה, היא חמותו, היא אלמנה. אלמנה, לא פלא, אחרי הצרות שהיא עשתה לו, היא מתה, כולם יודעים לה. עכשיו, מה שהוא עשה לה, לא כעת לא רלוונטי. ונעשית... מה מה? בעלה מת, כן, עוד יותר גרוע, נשארה אלמנה. ונעשית אשת איש, אחר כך היא התחתנה, והוא עכשיו, לא משום הנה, הלך להתחתן עם חמותו שאת אשת איש. נידון בחמותו. למה? כי מה חל קודם? חמותו. אבל אשת איש, קודם היא... לא, לא, קודם היא הייתה חמותו. לא, הוא מת, בעלה הראשון מת. הבעלה השני. עכשיו חמותו, קודם היא הייתה חמותו, שמה זה שריפת? ואחרי זה חמותו ואשת איש, ונעשית חמותו. חמותו אשת איש, קודם הייתה אשת איש. ואז היא נעשית חמותו, איך? היה זוג שחיו בתו בנרים, היה להם בת, והוא התחתן עם הבת. מה קודם היה? קודם היא הייתה חמותו. אלמנה. נידון באשת איש, לא. הייתה אלמנה, והתחתנה. הייתה, לא, לא. מה אנחנו מדברים? הייתה אלמנה, והתחתנה אחרי זה. אז האשת איש באה. חמו ישראל. כן. אז קודם מה חמותו? ואחרי זה התחתן, נידון מחמותו. אבל היא קודם הייתה אשת איש, לא. לא, הוא התחתן. היעקב, המקרה השני, לא, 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 השני אשת איש, אשת איש רגילה, התחתנה ונולד לבת. הוא כעת בא להתחתן עם הבת הזאת, אז אשת איש, ורק אחרי זה היא נהייתה חמותו, כלומר הוא התחתן איתה אחר כך. אז אנחנו נגיד להם באשת איש. אומרת הגמרא, שואלת הגמרא ככה, אומר, אז מה קשה? מה קשה? אז פה יוצא שרבי יוסי סובר שאיסור לא חל על איסור. והוא סובר שמה שתמיד זה העונש החמור. כי אם שתי האיסורים חלים, אז רבי יוסי היה צריך להגיד
העונש שמתאים יותר, חמור יותר. אלא מה רואים שרבי יוסי סובר שמה שבא קודם, שואלת הגמרא, זה סותר מה שרבי יוסי עצמו אמר בברייתא הקודמת, שמי שבא על אשת אחיו שהיא אחות אשתו, חייב עליה משום שתי איסורים, והרגע אמרת שאין שתיים, לא יכול להיות שתיים. לא מקבלים שתי עונשים. לא מקבלים שתי עונשים. הרב קורט, אתה זוכר, לפני לא הרבה שנים, המורה היה אומר, תכתוב 200 פעמים דרך ארץ קדמה לתורה ותצא מהכיתה. זה שתי עונשים, זה לא יכול להיות. אין איסור חל על איסור. לא אין איסור. לא יכול להיות שתי עונשים, אומרת הגמרא. אומר אבא ברור. אומר אבא ברור. רואי בי רבי יוסי באיסור מויסי. אמר אבו מודה רבי יוסי באיסור מוסיף. אומרת הגמרא, יש לפעמים, יש איסור מוסיף. למה? אם שמעון עשה את אשתו לפני שאחותה התחתנה עם ראובן, שמעון עשה את אשתו לפני, אז האיסור יש אח, זה הראשון, ואחרי זה נוסף גם איסור אשת אחיו. למה? כיוון שפה זה איסור מוסיף. מה זה נקרא איסור מוסיף? פה יש לנו תוספת של עוד נאסרים. בהתחלה, שראובן עשה את רוחל, לא ראובן, שמעון עשה את לאה, אז אשת, אחותה גם נאסרה עליו. למה היא נאסרה עליו? משום אחות אשתו, מה עם האחים האחרים, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, בנימין, לא ונפתולי, מה איתם? הם יכולים להתחתן, כי זה לא אחות נשותיהם. האחרים יכולים להתחתן עם אחותה. עוד פעם, שמעון אח מספר 2 נשא את לאו, יש לה אחות שקוראים לה רוחל, האם שמעון מותר לו להתחתן איתה או לא? לא, מדוע? היא אחות אשתו, זהו. אז אסור להתחתן. לאחים אחרים מותר להתחתן? כן. למה לא? עם רוחל הוא נשא את לאו, שמעון נשא את לאו, אח שלו, כל האחים מותר להם להתחתן עם האחות שלהם? עם האחות של אשתו? כן, כתחילה שווה כתחילה, למה לא? עשר אחים, יש להם, עשר אחים יכולים להתחתן עם עשר אחיות. עשר אחיות, מה הבעיה? כל הבעיה מתחילה, לא, הרב קוץ, אתה לא תברח לו, עוד פעם. היה אח אחד, השני, שמעון נשא את מי? הוא נשא את לאה. עכשיו, לאה אסורה, רק, לא רק לא לאה, אלא גם רחל אסורה לשמעון. למה היא אסורה לשמעון? אחוי סישתו. אבל השאר אחים, אם מותרת או אסורה, לוי, סוחר, זבולון, היא מותרת. כי לא אחות אשתו. אין להם בעיה להתחתן. שמעון מתחתן עם אחת, ולוי מתחתן עם השנייה. ברגע שכך סוגרים בדין. עכשיו, ברגע שראובן נשא את אחותה, כן, ברגע שראובן נשא את אחותה, עכשיו האישה הזאת נאסרת על כל האנשים, על כל האחים. מדוע? למה? כי איש אס אח. אבל למה על כל האחים? מה זה שונה? כי ברגע שהאח הראשון מתחתן, ראובן, לא, איש את אח שלה, איש את אח, מושג חדש, איש את אח. אז זה כולל, האיסור מוסיף בתוכו עוד איסור. איזה איסור? של איש את אח. עוד הפעם. רגע. שמעון היה נשוי למי? לרחל. כן? או ללאה, יותר פשוט. קריב ללאה. שמעון היה נשוי ללאה. האחות של לאה מותרת לו, אסורה לו? אסורה, אחוי סישתה. אבל האחים האחרים, אם מותרת לו אסורה, היא מותרת. עכשיו, ברגע שאחיו עשה את השידוך השני גם כן במשפחה, והתחתן עם אחותה, אז נכון שלגביו לא התחדש פה שום דבר, כי בין כך אסורה לו. אבל נהיה פה איסור שכולל גם את שאר האחים להתחתן איתה. למה? מה? זה נהפך... כי הם אחוי זה? כן. כי להם זה איש אסע. זה איש אסע. איש אסע. אתה שואל למה לא איש אסע? הוא כבר בן. אבל עוד פעם, לא, הרב זירד, לא נוותר. מה היה פה? היה שני אחים. הראשון נסע את רחל. הרקור איתנו? שתי אחים, נשאו שתי אחיות, מה צריך לסדר? בסדר, יפה, בייטר. אז עכשיו, האישה של הראשון, האחות של אשתו, של שמעון, מותרת לו, אסורה לו? אסורה. למה היא אסורה לו? פעמיים. ועוד סיבה? איש אסר. אז איש אסר אתה אומר לא תופס. למה לא תופס? כי יש אחות. כי יש קודם. תשובה היא לא.
יש כוילל, מה זה כוילל? כוילל הכוונה, עכשיו היא נעצרה גם לאחים. ברגע שהאחות הזאת התחתה עם האח השני, כלומר האח הבכור, היא נהיית אשס אח. של מי? של כל האחים. ולכן היא נאסרת, כי אתם כל האחים. לא הבנתי. לא, הפוך. כיוון ש... כן, יש להם בעיה. למה עד עכשיו לא היה בעיה? עד עכשיו לא היה בעיה. לא, כי ליה לא הייתה נשואה, היא הייתה רווקה. רוחל הייתה נשואה. מה זה משנה? זה משנה. משנה, זה כל הנקודה. רוחל... שתי אחיות, ועכשיו? לכן לא טוב מה שאתה עושה את זה מדי מהר, תעשה את זה לאט. לך לאט, שימון התחתן עם רחל. אחותה, מותרת לו, אסורה לו? לא, מותרת לאחים או אסורה לאחים? לאחים, מותרת. עכשיו שהאישה, אחותה, התחתנה עם ראובן, עליו השלום. הם היו מותרים, האחים היו מותרים לאישה של ראובן? כן. לא, כי זה איש אתה. איש אזך. עם האישה הזאת. נכון. עם זאת, על זה אנחנו מדברים. אז כעת שמדובר, לא, אבל זה חוזר. לא, הרב זייבל, זה חוזר גם לשמעון. מדוע? כששמעון בא ואומר, טוב, הוא מת, אם כן פקע האיסור הראשון, אומרים לו, כיוון שהאיסור השני היה איסור כולל, מה זה כולל? הוא כולל את כל האחים איתו ביחד. כשיש כולל, אז איסור חל על איסור. ומישהו, בסדר? עוד פעם, משה, יש לנו עוד פעם. אם יש פה איסור כולל, האיסור של האח הראשון של שמעון, מה עוד פעם, האיסור של שמעון היה פישר, פרישזה. האיסור של שמעון מתחתן עם לאה. שמעון אסור כעת לא רק בלאה, אלא גם באחותה. איך קוראים לאיסור הזה? אשת, אחות אשתו. אחות אשתו. עכשיו האח שלו התחתן עם מי? עם האישה הזאת שהיא אחות אשתו. לגבי האח שמעון לא קרה כלום, אבל כן קרה פה משהו חדש. החדשות הם אנשים אוהבים חדשות. מה הם החדשות כעת? שהאישה הזאת, כלומר אשת ראובן, עכשיו רק היא נפסלת לכל אחים איתם אשת אח, ומכיוון שזה כולל בתוכו הניסורים, האיסור הראשון הכולל מוסיף את הכול. אומרת הגמרא, ובינתיים הסברנו כעת כולל. תכף תראה מה זה מויסיף. מה מסביר בצורה ברורה? תהי לך, בוא נסביר אולי במילה אחת, כיוון שעוד רגע יהיה לנו מויסיף. מה זה מויסיף? מויסיף זה אדם רוצה לאכול נבלה ביום הכיפורים. לא, זה עכשיו מסביר מויסיף. עכשיו הסברנו כוילל. זה כוילל. זה כוילל. עכשיו מה זה מויסיף? אותו חתיכת נבלה שהתורה אמרה לך אל תאכל, ואתה רוצה לאכול את זה ביום הכיפורים. יש פה איסור מויסיף. שהנבלה הזאת בין כך עשרה, שאתה בא לאכול את ה... כשמגיע יום כיפורים, לא נהיה איסורים חדשים על החתיכה הזאת. אבל לך זה נהיה איסור חדש. אומרת הגמרא, תן לך איכת לנוסו חי, אחר כך נוסו מייס. בגלל יותר איסור לגבי אחים, תוסף איסור לגבי דידי. אלו איכת לנוסו מייס, אחר כך נוסו חי, מה איסור מויסיף? אם קודם נשא המעט, אז הוא מתחתן ראשון, אחר כך נוסו חי, מה איסור מויסיף? הרי אין איסור אחות אישה, עלי שטח שמה, כי הוא מת קודם, וכי תגיד יגידו יצאו כולו אח וסה, איסור כולל הוא, כיוון שמה שהוא נעשה על כל האחיות, על כל האחים, אז איסור כולל, אלו אמרו זה. אומרת הגמרא, אלו אמרו, ומה לעני אולו כאילו עושה שתיים ואלו חי ואלו אחז. וכן כי עושה מה, מה יש שתיים את שתי עבירות, אבל באמת עונש שיגיע לעולם האמת, הוא יקבל רק אחד. אומרת הגמרא, וכן כי עושה רובי, אומר אבך מה זה בקוזו כאילו זה שתיים ולחי ולא אחת. מה אינף כמיני? לקופוי בין ראשון גמורים. כמו שזה התחלנו אתמול, יש, היו צריכים לפצל, לא נעים להגיד, אבא של זכרו לברכה רצה להיקבר בין ילדים, הוא הראה לי בשנתיים לפני פטירתו, הוא לקח אותי בסגולה, הוא הראה לי חלקת הילדים, הוא אמר, אתה רואה, פה אני רוצה להיקבר. אמרתי לו, אבא, זה ילדים חילונים. הוא אמר, אני מעדיף ילדים חילונים מאשר להיקבר בין שמרי שבת. למה? הוא אמר, ילדים תמיד זה תינוקות של בית רבן, לא עשו שום עבירות. המבוגרים שאין לו שם זה מצוין, אבל מה עוד הוא עושה, זה לא כתוב על המצבה. לא רוצה להיות ליד אף אחד שיש עוד משהו במצבה. בסוף רב ניסים לא נתן לעשות את רצונו, מה? לא שומע. יש בעולם. כן. ילדים, מה זה? עושים חסד. נכון, נכון, עושים חסד. אתה צודק, אף פעם לא כתוב על המצבה שהוא גם גנב וגם שיקר וגם הרביץ וגם נוחה. אין גנב. אין גנב. אחרי מות כולם קדושים. יש בזה היגיון. מישהו נקי, ולא מישהו... נכון. למה רב ניסים לא נתן? רב ניסים אומר שאין זה משום כבודו. אבל...
לא רצה. האמת שגם היה לו הרבה קשר למקום, הוא עבד קשה, של הילדים את הילדים. זהו, נהיה חדש. יפה, אומרת הגמרא. זו דיגי מורה. ובפלוג תדעית, זר 66 ויש לנו דוגמה קלאסית. זר, אבותיי בואו נחליק עוד שתי דקות. הרב ציביו מרשה לנו. ובפלוג תדעית מרזר ששימש בשבת. הוא זר, אדם זר אסור לו לעלות להר הבית. השומע רבי יעקב, כל הצרות מתחילות שמישהו עולה להר הבית. אחד נוסע בשבת והשני עולה להר הבית. זה מביא לנו את החורבן. שניהם חושבים אותו דבר. ובפלוג תדעית. שניהם רשאים. אומרת הגמרא רבי יתמר. זר ששימש בשבת, זר שעשה עבודת המקדש בשבת, רבי חייא אומר חייב שתיים, והכפורים חייב ולא אחת. קופץ, למה, מה היה? הוא היה זר ועליו בשבת. אם הוא זר זה לא אבוידו, זה חילול שבת. אומרת הגמרא, איך אין לו אחת? קופץ רבי חייא ונשבע, או אבוידו, הוא נשבע בעבודת הקורבנות. כך שמעתי, בזמנם הדבר הכי קדוש שיכול להיות. אצלנו אומרים נשבע בספר תורה, אצלם נשבע בעבודת המקדש. כך שמעתי מרבי, רבי הנשיא. שתיים, קודם כל עבודו כך שמעתי מרבי אחת. הגמרא אומרת ששתיהם לא עוברים על איסור שבועת שב. למה? כי באמת הוא היה בטוח שככה רבי אמר. אומרת הגמרא, התחיל רבי ילודו. שבת לכהן נסרו, שבת נסרת לכל. שהות רבי מידי זה כהנים אותו. לכהנים אותו לאזורי. יש כאן משום זורוס ויש כאן משום חילול שבת. אז לכן יש את שתיהם, כיוון שזה בא בשלבים. שלב ראשון, שבת נסרה לכולם, ואחרי זה זורוס. אבל אם הכל הפוך, שבס לכל נסר, כשאותו במקדוש, אין כאן אלו זורוס. כשאותו במקדש, נשאר רק הדבר הראשון זורוס. כי חילול שבס, אילו לא היה בו זרות, אז לא. אומרת הגמור בעלמור, ששימש בתומה. מה הדין בעלמור? אסור להיכנס למקדש, ועוד היה תמה. רב חייא אומר שחייב שתיים, למה אתה גם בעלמור, וגם תמה. רק פה אומר, אילו חייב אחת. כופת המחיר ונשבע, ואילו כך שמעתי מרבי. שתיים. כופת דרגון נשבע, ואילו כך שמעתי מרבי. אחת. תתחיל רב חייא לא דון. אמר, תום אלא כהן נסרו, שאותרו במקדוש, אצל כהנים תמימים מותרו, אבל לא כהנים תמימים מותרו ולא לבעלי מומים. יש כאן, יש להם משום בעלי מומים, ויש כאן תומה. התחילו מה כבר לא יודעים, תום אלא כהן נסרו. כשאותרו במקדוש, אז אותרו, כשאותרו במקדוש אותרו, כאן אין לו משום בעל מום. אז מה, הנה לנו את המחלוקת הזאת, וכמה מקרים יש לזה עוד. אני בטוח שהרב גדרחובסקי מצא מאות מקרים לדבר. מאות מקרים. אם הגאון מצא 64 מצוות בליל הסדר, ושאלו בכל, נתנו בכל פעם דפים שכל אחד ימלא 164. אז הרבה מילאו 64, אבל כל אחד 64 אחרים. כלומר שיש לכאורה, לכאורה, הרבה יותר. הגאון הכריע 64, אבל אלה בכל פעם יש כל אחד מצא 64 אחרים. אז אומרת, אותו דבר זה גם באיסור. אגב, זה לומדים, יש נפקים מאוד גדולה. מה הדין עם אחד, אולי הזכרנו את זה, אחד יש לו אפשרות לכל פירור של מצה. ובשביל זה הוא צריך להרביץ מכות. ושמעת מה היה עם האדמור מ... בלוזוב בארצות הברית. סיפור מדהים, סיפור מדהים. היה, אתה הבאת לי, בסרוכה קראתי את זה, אפילו סיפרתי את זה בכמה דרשות כבר. זה איזה אדמור? בלוזוב. האדמור בבלוזוב היה בשואה. ורחמנא ליצלן, לפני בראש חודש ניסן, אמר, חבר'ה, מצץ. אמרו לו, מה מצץ? מה אתה מדבר? אתה מאמצע משם, איך זה נקרא, במחנה דושי, תחכו ממנו. הוא אמר, יהיה מצות, הוא הלך למפקד, קיבל אישור, לקבל שק קמח. שק קמח מקבל מהנאצים. נו, הגיע ערב פסח, כולם עפו את המצות בחדווה ובגילה ובריקוד, כמו שחסידים, רק חסידים יודעים. בלילה הגיע המפקד ואמר, מה אתם עושים? ראה שעשו מצות. כעס, לקח את המצות, פירר אותם וביזה אותם וכולי, פירק את הכל, ולקח מקל להרביץ לו מכות רצח עד זוב דם, עד שאיבד את ההכרה. כשהוא התאושש אחרי שעה, הוא שאל, עבר חצות, אמרו לו, לא, נו, אז בואו נעשה את הסדר. אבל אז הוא הוציא מהכיס, תוך כדי המכות הוא הצליח להחביא חתיכת מצה קטנה. אז הוא אמר, נעשה סביב המצה הזאת. למי יאכל את המצה? אישה אחת התחילה לבכות, היא אמרה, הבן שלי הוא בן 4. הוא היחיד פה שמעולם לא אכל מצה ולעולם לא יאכל מצה. כי כולנו הולכים גם להיהרג בו. הוא לפני כולם. הבלוזר רבי נתן לה את המצה. עברו שנים, עברו ימים, הבלוזר רבי הגיע לארצות הברית. ויום אחד אומרים לו שאישה עומדת בתור ובוכה, היא רוצה להיכנס. בקיצר, אבל נשים לא נכנסות לאדמו"ר, אבל כל כך בוכה, נתנו לה להיכנס. היא אמרה לו שמציעים לבחור בשם שפירא, ומציעים לה לשידוך, אין לה אף אחד, שהרבי יברר בשבילה. הרבי אמר לה, זה בסדר, מתי הפגישה? מחר? תלכי, זה בסדר גמור. הגיע מחר, הרבי הגיע.
היא אמרה, לא התכוונתי שהרבי יתרח עד כדי כך. הוא אמר לה, אני ישראל שפיר, אני דרך השם הפרדושה. אמר, אישה כזו שרצתה מסוס נפש שיתנו לבן שלה רצה, זה מה שעניין אותה, אני רוצה להתחתן איתה, והיא רצה להתחתן איתו, והתחתנו. ומי הוא יורש העצר היום באמריקה? הבן הזה שאכל את המצה, שאז הוא היה בן 4, היום הוא בן 84. הוא נפטר בגיל 100, הבלוז'ר. הבלוז'ר הוא היה בגיל 100.